היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. ביקשתם המון בתגובות, גם פה וגם באינסטגרם גלידוניות קשת בענן. האמת שזה טיימינג מצוין, כי השבוע זה שבוע הגאווה, ותמיד תמיד תמיד שאני רואה קינוחי קשת בענן זה ישר מזכיר לי את דגל הגאווה, ובתור אחת שיש לה המון המון חברים מהקהילה, אני חושבת שזה ממש ממש חשוב להגדיל את המודעות, ולמרות שהעולם ממש ממש פתוח וגם במדינה שלנו עדיין זה לא מספיק, וברגע שכל אחד ואחד מאיתנו ידע לקבל את האדם ששונה ממנו, העולם יראה הרבה הרבה יותר טוב. אז אני ממש מתרגשת לעשות את הסרטון הזה, גלידוניות קשת בענן, אנחנו מתחילים. נמיס במיקרו 300 גרם שוקולד לבן, כל פעם 30 שניות ונערבב עד שהכל נמס. נמרח את השוקולד בעזרת כפית בתבנית שקעים. שימו לב שהשקעים צריכים להיות מעט עמוקים כדי שכל הצבעים יוכלו להיכנס. נעביר למקפיא ל-10 דקות ונחזור שוב על הפעולה. בקערת המיקסר נקציף מיכל שמנת מתוקה ותמצית וניל. לקצפת נוסיף חצי פחית חלב מרוכז ונערבב לאיחוד. נעביר ל-6 קערות ונצבע בצבעי הקשת. נעביר לסקיות זילוף. נזלף שכבות דקות, שכבה אחר שכבה. נכניס למקפיא לשעה ונסגור את הגלידוניות בשוקולד מומס. נכניס למקפיא ל-5 שעות לפחות. נחלץ את הגלידוניות ואפילו חתכתי שתראו איזה מושלם. וטדאם! גלידוניות קשת בענן, כמה שזה יפה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות שאלות לסרטון שאלות ותשובות. מקווה שנהנתם ונתראה בסרטון הבא.